עכשיו, שוב שיש קירות פה אפשר להבין, זאת הכניסה, מדרגות לקומה השנייה, יש סרט על זה, חדר, לא יודע מה שנקרא formal living room, שם יהיה החדר אוכל, ובאים מפה, אז הנה החדר אוכל, שם זה המטבח בחדר משפחה, פה יש שירותים ומקלחת, פה זה הגראז', שתי מכוניות, מקום שנקרא מדרום, שנכנסים במעילים וכל הדברים האלה, משרד, שוב פעם זה המטבח, זה הולך להיות המטבח, חלון החוצה, דלת לדק, מטבח, מזווה, עוד פינת ישיבה, חדר משפחה, עם חלונות לכל האורך, ויציאה גם לדק. מהדק אפשר לראות חבר'ה עובדים בגינה.